אוקיי, יוטיוב, תראו, מצאתי דבר כזה שקוראים לו פינקי, זה סליים כזה, הוא לא נדיר ולא לא נדיר, אבל הוא יותר אחוזים נדיר. אתם הורגים אותו והוא מביא לכם הרבה כסף, יותר מסליים רגיל. יש לו 125 חיים, אני לא זוכר. דרך אגב, אתם מתחילים עם חרב שרק דוקרים איתה, שלי מסתובבת, כי הכנתי wooden sword. מכינים את זה ב-workbench. אוקיי, שנייה, אני רק הקלטתי את זה כדי להראות לכם את הפינקי וכמה כסף הוא מביא. כן, במשחק הזה יש כסף, אתם יכולים לקנות איתו דברים מה-NPCs. אוץ'. הפינקי הוא לא חזק, כי רק יש לו הרבה חיים. ובכל מקום שיש, אני למדתי משהו, בכל מקום שיש את פינקי, באים אליו הרבה סליימים, כאילו להגן עליו או משהו כזה. אז השארתי לו 16 חיים, זה בכלל לא הרבה. הנה, והוא מת. תראו, הוא הביא לי גולד קוין, שזה מטבע זהב, זה מלא כסף. כאילו זה לא ממש מלא. הנה, גולד קוין, 21 סילבר ו44 קופר. 100 קופר קוין מביא 1 סילבר, ו100 סילבר מביא 1 גולד. ופינקי הביא לי גולד 1 ישר, וכמה סילבר. אוקיי, אז הנה הבית שלי עדיין לא מוכן, אבל זה, יאללה ביי.